הסיבה האמיתית שאתם לא יורדים במשקל זה לא ספירת קלוריות או שומן עקשן, אלא טעות תזונתית קטנה שנועלת את השומן שלכם בתוך תאי השומן ומונעת מכם לשרוף אותו. שומן הוא לא עקשן, זאת רקמה אינטליגנטית ביותר שעוזרת לנו לשרוד, והיא ממלאת את ההוראות שהגוף נותן לה, והשאלה היא מה ההוראה שהיא מקבלת. אני הולך להסביר לכם עכשיו תובנת בריאות מרכזית, שאם לא תבינו אותה אתם תילחמו כל החיים שלכם ותפסידו, ואם כן תבינו אותה, אתם תעזרו לגוף שלכם לשרוף שומן אפילו שאתם יושבים או ישנים. אם תבינו את הדבר הקטן הזה, אתם תוכלו לא רק לרדת במשקל, אלא גם לרפא סכרת, למנוע בעיות לב, בעיות פוריות אצל נשים ואפילו בעיות זקפה אצל גברים. אני דוקטור רמות זיבב, מומחה בביולוגיה מודרנית והיישום שלה בחיי היומיום. עזרתי כבר לאלפי אנשים לשפר את החיים שלהם בעזרת תובנות פשוטות מהמדע, ובחישוב זריז נראה לי שכבר עזרתי להוריד כמה טונות של שומן בישראל. היום אני הולך לתת לכם 5 דרכים בשביל לייצר את האפקט החזק ביותר הידוע למדע להורדה במשקל, אבל לפני שניכנס לזה אנחנו צריכים להבין את התיאוריה שעומדת מאחורי העיקרון, שמבחינתי זה אולי תובנת העל בבריאות האדם. מי שרוצה את השורה התחתונה במשפט אחד בלי לראות את כל הסרטון, אז זה מאוד מאוד פשוט. תאי שומן חייבים אינסולין בשביל לגדול. אם יש הרבה אינסולין מסביבם, הם גדלים ותופחים, ואם אין הרבה אינסולין מסביבם, הם מפרקים את השומן שבתוכם ומצטמצמים. אז בואו נדבר רגע על אינסולין, אחד ההורמונים הקריטיים ביותר בגוף שלנו, שכל תא ותא בגוף שלנו מקשיב לו. צריך להבין שהגוף שלנו הוא מכונת שרידה משומנת ומאומנת, אנחנו מכוונים ומאומנים לשרידה. אחרי מיליונים של שנים של אבולוציה, וזה מכיוון שאנחנו באנו מעולם שבו אין לנו מקרר מלא בגלידה בן אנד ג'ריס, אנחנו היינו צריכים לעבוד מאוד קשה בשביל לקבץ את הקלוריות שלנו מהסביבה. ולכן תנאי מאוד עקרוני לשרידה שלנו היה לא לבזבז אף מולקולה של אנרגיה. כל מולקולה של אנרגיה שנכנסת לגוף שלנו, אנחנו או משתמשים בה באותו רגע לפעולות החיים, או חוסכים אותה לעתיד, והדרך היעילה ביותר לחסוך אנרגיה זה להפוך אותה לשומן. וכאן בדיוק מגיע התפקיד של ההורמון המכריע הזה, אינסולין, מכיוון שאינסולין זה הורמון אגירת אנרגיה, והוא עולה בתגובה לצריכה של פחמימות. אז בואו נבין רגע פעם אחת ולתמיד בכלל מה זה פחמימות. פחמימות זה בעצם שם פנסי למולקולות של סוכר בהרכבים שונים, כאשר הסוכרים הפשוטים ביותר זה החד סוכרים, כמו גלוקוז ופרוקטוז. הבאים זה הדו סוכרים, כמו הסוכר השולחני שלנו, שזה בעצם מולקולה שמורכבת מגלוקוז אחד ופרוקטוז אחד, ולכן זה נקרא דו סוכר, 2 מולקולות של סוכר שמחוברות ביחד. הבאים זה האמילנים למיניהם, שזה שרשראות של גלוקוז מסועפות בצורות שונות. הדברים האלה אומנם לא מתוקים כאשר אנחנו תואמים אותם בפה, אבל הם מתפרקים מאוד מאוד מהר במעי שלנו לגלוקוז טהור, כלומר לסוכר טהור. אחת הדוגמאות המפורסמות ביותר בסביבתנו הקרובה זה קמח לבן. החלק הלבן בגרעין החיטה שממנו מכינים את הקמח הלבן, 70% ממנו זה עמילן, כלומר שאתם מחזיקים ביד שלכם כיכר קמח לבן, 70% מהמשקל שאתם מחזיקים ביד הולך להתפרק במעי שלכם מאוד מאוד מהר לסוכר טהור. הפחמימות הבאות, שזה כבר סיפור אחר לגמרי, זה פחמימות מורכבות, כמו למשל סיבים תזונתיים. המולקולות האלה לא מתפרקות במעי שלנו לסוכרים, אלא חיידקי המעיים מתסיסים אותם ומפרקים אותם, ובתהליך הזה נוצרים חומרים מאוד מאוד חיוניים לחיים שלנו, וזאת אחת הסיבות העיקריות שפירות וירקות הם כל כך בריאים לנו. אז כאשר אנחנו צורכים פחמימות, הן מתפרקות במעי שלנו לסוכר, והגוף שלנו בתגובה לעלייה ברמת הגלוקוז, סוכר הדם, מפריש אינסולין, שאחד התפקידים המרכזיים שלו זה לאפשר את הכניסה של הגלוקוז מהדם אל התאים שלנו, כדי שיוכל לשמש בתאים כמקור אנרגיה מרכזי. ופה מגיעה תובנת העל שאנחנו חייבים להבין אם אנחנו רוצים לרדת במשקל. אינסולין זה הרבה יותר מאשר המפתח שעוזר להכניס את הגלוקוז לתוך התאים שלנו. אינסולין זה הורמון אגירה. בכל רגע שאנחנו אוכלים שפע של פחמימות, הגוף שלנו שמכוון לשרידה מבין שעכשיו יש שפע, אני הולך להשתמש עכשיו בקצת שאני צריך עכשיו, ואת כל השאר אני הולך להפוך לשומן ולאגור אותו לעתיד. כלומר, כל פעם שאנחנו אוכלים שפע של פחמימות, הגוף שלנו נכנס למצב של ייצור שומן ואגירת שומן. ומכיוון שהסיגנל הזה הוא סיגנל שרידה של אגירה לעתיד, לא רק שאנחנו מייצרים ואוגרים שומן, אלא האינסולין נועל את השומן שיש לנו ברגע זה כדי שהוא לא יוכל להתפרק, בגלל שאנחנו במצב של שרידה ואגירה לעתיד.
הנקודה הזאת של התפקיד של אינסולין בלהכניס את הגוף למצב של הגירה היא קריטית לחלוטין, ואפשר לראות את זה במיקרוסקופ בצורה מאוד מאוד ברורה. אתה יכול לקחת תאי שומן בתרבית ולתת להם את כל הקלוריות שאתה רוצה, סוכרים, שומנים, מה שאתה רוצה, הם לא יגדלו בכלל. ברגע שאתה מוסיף אינסולין, אתה מתחיל לראות את הבועות של השומן גדלות בתוך תאי השומן בתוך שעות ספורות. אז עכשיו אתם מבינים שכאשר אתם מנסים לרדת במשקל ולא מצליחים כי השומן שלכם הוא עקשן, השומן שלכם הוא לא עקשן, הוא ממלא הוראה אבולוציונית מאוד מאוד עתיקה, שיש אינסולין, אל תתפרק, רק תתרבה. ולכן תנאי בסיסי בשביל שהגוף שלנו יצליח לפרק שומן זה להוריד את רמת האינסולין ולצאת ממצב האגירה לעתיד. אחד הדברים הגרועים ביותר שקורים כאשר אנחנו צורכים עודף פחמימות במשך שנים, זה שהכבד שלנו מתחיל לאגור יותר מדי שומן, הופך לכבד שומני, ואז הוא מפתח תנגודת לאינסולין. הוא לא מצליח להקשיב לסיגנל של האינסולין טוב, ומכיוון שהכבד שלנו הוא מחשב מטאבולי כל כך חשוב בגוף שלנו, שקובע איך כל הגוף שלנו יתייחס לאנרגיה, שהכבד שלנו נהיה שומני ומפתח תנגודת לאינסולין, כל הגוף שלנו סובל מאין סוף של מחלות כרוניות. אז הנה 5 צעדים מהקל אל הכבד, תרתי משמע, איך להוריד את רמת האינסולין בחיים שלנו ולהצליח לרדת במשקל ולמנוע הרבה מאוד צרות בהווה ובעתיד. קודם כל, וזה בבחינת עזרה ראשונה, להפסיק או להפחית מאוד בממתקים, משקאות מתוקים וג'אנק פוד תעשייתי שבו התעשייה מחביאה לנו כמויות מאוד גדולות של סוכר. הדברים האלה מקפיצים את רמת הסוכר ולכן את רמת האינסולין, וככל שאנחנו נפחית בהם, כן ייטב. אז הטיפ המאוד מאוד פשוט, ובאמת זה אחד הדברים הכי גדולים שאני אי פעם אוכל להגיד לכם, זה תאכלו בבית אוכל ביתי, ממרכיבים פשוטים, לא מדברים שמגיעים מקופסאות ושקיות עם ברקוד, ואם רק תעשו את הדבר הזה, אתם כבר משפרים את הפוטנציאל שלכם לבריאות בעתיד בצורה דרמטית. בכלל, הרבה מאוד מחקרים מהשנים האחרונות מראים לנו בצורה שבלתי משתמעת לשתי פנים, שצריכה של ג'אנק פוד תעשייתי משמינה אותנו, גורמת לנו לדיכאון וחרדות ודימנציה, ואם אתם רוצים יש לי קורס שלם על זה שנקרא לאכול את הראש, והשורה התחתונה הורגת אותנו מוקדם. אז אחרי הפחתה בג'אנק פוד תעשייתי, הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות והוא מאוד מאוד משמעותי, זה להוריד את כמות הפחמימות הפשוטות שאנחנו אוכלים, את כמות הסוכרים והעמילנים. והאשם העיקרי בדיאטה של רובנו בעולם המערבי זה יותר מדי קמח לבן. אגב, קמח לבן זה חידוש. הטכנולוגיה של להפריד את הזרע של החיטה מהסובין שלו, מהסיבים, היא בת 100 שנה בערך, ועד לפני 100 שנה הלחם היחיד שהאנושות הכירה זה לחם מלא ממחמצת. אנקדוטה מעניינת מאוד לגבי קמח לבן זה שקמח לבן מקפיץ את סוכר הדם שלנו אפילו יותר מסוכר לבן. למה? כי סוכר לבן, כמו שאמרתי לכם, זה דו סוכר, כלומר זה מולקולה אחת של גלוקוז ואחת של פרוקטוז. כלומר 50% מזה זה גלוקוז. קמח לבן, 70% ממנו זה עמילן, ולכן הוא מתפרק ל-70% גלוקוז. ואגב, אם אתם רק עושים לעצמכם את החוק הקטן הזה של להימנע ככל האפשר מקמח לבן, אתם כבר מורידים לעצמכם אין סוף של סוגים של ג'אנקים, בייגל, כל מיני דברים כאלה. הרבה מאוד ג'אנק יורד שמפסיקים לאכול קמח לבן. הדבר הבא והמאוד מאוד פשוט שאפשר לעשות זה להאריך את צום הלילה ל-12 שעות. כלומר, אם אכלתי עד 9 בערב, אני לא אוכל עד 9 בבוקר. זאת למעשה הצורה העדינה ביותר של הגישה שנקראת צום לסירוגין. זה מאוד מאוד קל, אני בעצמי חי ככה שנים. אין שום מחקר בעולם שהראה ש-12-12, הצורה העדינה של צום לסירוגין, הוא מזיק באיזושהי צורה. והנה מחקר מאוד חשוב שפורסם בכתב עת מאוד חשוב, סל מטאבוליזם, שהראה שהערכת צום הלילה בצורה עדינה שכזאת מורידה את המשקל, משפרת את השינה ואת אנרגיית החיים, וכמובן שאחת הסיבות העיקריות זה הורדת רמת האינסולין, כי כאשר אנחנו מעריכים את צום הלילה ולא צורכים בשעות האלה פחמימות, רמת סוכר הדם יורדת ואז רמת האינסולין יורדת. הכלי הבא שהוא מאוד מאוד עוצמתי ומאוד מאוד נחקר בשנים האחרונות זה דיאטה מדמת צום. צום באופן כללי, מכיוון שלא אוכלים פחמימות בכלל, כמובן שזו גישה אטומית להוריד את האינסולין, אבל הרבה מאוד אנשים קשה להם מדי, מאתגר להם מדי לצום, ולכן מתוך הבנה מולקולרית עמוקה של מה קורה בתאים שלנו במצב צום, חוקרים פיתחו את הגישה של דיאטה מדמת צום, כלומר דיאטה שעושים אותה במשך כמה ימים, שמביאה את הגוף למצב מאוד מאוד דומה לצום,
למרות שאתם אוכלים, פחות אמנם ודברים מסוימים. מה שיפה בגישה הזאת זה שהיא משחררת אתכם בגדול לחיות כפי שאתם רוצים ולאכול כפי שאתם רוצים, בלי להגזים יותר מדי בג'אנק כמובן, ובמשך כמה ימים, פעם בכמה חודשים, נכנסים לדיאטה מדמת צום, ומחקר מאוד חשוב שפורסם לאחרונה על בני אדם, הראה ש3 סבבים חודשיים בלבד של דיאטה מדמת צום מורידים משקל, מורידים את הסוכר בדם, את ה-A1C, את הכבד השומני, ואפילו מורידים 2.5 מהגיל הביולוגי המחושב לפי שעון אפיגנטי. אם זה מעניין אתכם, אני מדי כמה חודשים עושה סדנת אונליין שמנחה אנשים במשך 4 ימים איך לעשות את השיטה המופלאה הזאת. אני אשאיר לינק בתחתית הסרטון למי שזה מעניין אותו. מי שקצת מבין את המספרים, רק בשביל לסבר את האוזן, אנשים שנכנסים לסדנה הזאת סכרתיים עם סוכר 180 מגיעים לסוכר של 70 או 75 ואפילו פחות תוך 4 ימים. כלומר, זאת דרך מאוד בדוקה ומאוד נחקרת לרפא סכרת מבוגרים, ואני בכוונה משתמש במילה החריפה הזאת לרפא, כי אחד המסרים הגדולים שיש לי בכלל לאנושות, זה שסכרת מבוגרים זה מחלה שאפשר לרפא, אפשר להעלים אותה ברוב המכריע של המקרים, וחשוב מאוד לעשות את זה, כי הסכרת הקטנה הזאת שאומר לך, אם יש לך סוכר בדם, זה המקפצה אחר כך לכל מחלה כרונית לא טובה, שאנחנו לא היינו רוצים, ממחלות לב עד דימנציה, דיכאון, חרדות, you name it. תותח העל הבא במסע שלנו להוריד את האינסולין ולרדת במשקל, זה דיאטה קטוגנית, כלומר דיאטה דלת פחמימות באופן קיצוני, וברגע שאנחנו מפחיתים מאוד את כמות הפחמימות, יורדת כמות האינסולין, ואז הגוף שלנו מתחיל לפרק שומן כמקור אנרגיה, כי בשביל זה השומן שלנו נמצא שם, להיות שם כרזרבה של אנרגיה. כאשר אנחנו נכנסים למצב קטוגני והגוף שלנו מתחיל לפרק שומנים, אחד מתוצרי הפירוק של השומנים זה גופים קטונים, ומכאן השם של הגישה הזאת, והגופים הקטונים האלה הם חומרים מאוד מאוד מועילים לגוף שלנו בכל מיני רבדים, ולכן מאוד בריא להיכנס מדי פעם למצב קטוגני. אחד הדברים המרתקים לגבי הגופים הקטונים זה שהם נפלטים לנו גם בנשימה וגם בשתן, מה שאומר שבמצב קטוגני אנחנו בעצם נושמים קלוריות החוצה ומשתינים קלוריות החוצה. עוד פלא שקורה כאשר אנחנו מורידים מאוד את רמת האינסולין שלנו, זה שהגוף שלנו מתחיל להוציא יותר אנרגיה גם במנוחה. כלומר, הקצב המטאבולי בזמן מנוחה שלנו עולה, בגלל שאנחנו כבר לא נמצאים במצב של אגירה וחיסכון לעתיד. מה שאומר שאנחנו שורפים יותר אנרגיה גם במצב מנוחה. שמעתם פעם על גישה יותר הגיונית ויותר חזקה לרדת במשקל מאשר לנשום ולהשתין קלוריות וגם לשרוף יותר אפילו שאתם יושבים? בקיצור, זה הכוח האדיר של הורדת רמת האינסולין העודפת בגוף שלכם. אגב, אותה אסטרטגיה של הורדת האינסולין עוזרת מאוד בהורדת לחץ דם, והקדשתי גם לנושא המאוד חשוב הזה סרטון נפרד. עוד תובנת על מאוד מאוד חשובה לגבי ירידה במשקל. לספור קלוריות ולהרעיב את עצמכם זאת לא אסטרטגיה טובה בטווח הארוך, כי הגוף שלכם הוא לא פרייר, הוא מכונת שרידה. ואם הגוף שלכם יבין שאתם באופן כרוני אוכלים הרבה פחות קלוריות, הוא יוריד את הקצב המטאבולי שלכם, מה שיגרום לכם לשרוף פחות קלוריות. הגישה החכמה יותר מבחינה מדעית זה לשנות את סוג הקלוריות ולהוריד את רמת האינסולין. בכלל, הגישה ששלטה פה במשך כמה עשרות שנים של דיאטה דלת שומן התבררה כדבר מאוד מאוד לא יעיל ואפילו מזיק. המחקר הזה, שהוא מחקר עצום מימדים שנעשה על נשים, השווה נשים שנמצאות על דיאטה דלת שומן, עם הדיאטה הרעה ביותר הידועה לאדם, היא נקראת סטנדרט אמריקן דיאט, או בראשי תיבות SED, הדיאטה האמריקאית הסטנדרטית. והמחקר הענק הזה, שזה אחד המחקרים התזונתיים הכי גדולים שהיו אי פעם, הראה שהדיאטה דלת השומן אין לה יתרון על הסטנדרט אמריקן דיאט. במילים פשוטות, דיאטה דלת שומן היא גרועה כמו סטנדרט אמריקן דיאט, ואני מאוד מאוד שמח שיצאנו מהטרנד המזיק הזה של דיאטה דלת שומן. זאת ממש לא הדרך, ולמרות שהמאמר הזה פורסם בשנת 2006, עדיין צצים לי מדי פעם אנשים שחושבים שדיאטה דלת שומן זאת הדרך, אז זה לא. לסיכום, אם אתם רוצים לרדת במשקל, תפסיקו להרעיב את עצמכם, לספור קלוריות ולהילחם בגוף, כי אתם תפסידו. כל עוד האינסולין שלכם גבוה, השומן שלכם נעול בתאים, לא בגלל שהוא עקשן, בגלל שהוא עושה את מה שאתם אומרים לו לעשות. תורידו זבל תעשייתי, סוכר ופחמימות פשוטות, האינסולין שלכם ירד והשומן שלכם ישתחרר. ככה הגוף שלנו עובד.
וכמובן, אם אתם חושבים שהמידע בסרטון הזה הוא מועיל, תהיו לגמרי חופשיים לעשות share לפחות לבן אדם אחד שאתם אוהבים, שאתם יודעים שהוא היה מעדיף להוריד איזה כמה קילוגרמים והיה רוצה קצת עזרה בדבר הזה. תהיו בריאים ושמחים, ויאללה ביי.